התחלנו. היי, היום אנחנו בסדנה מספר 4, והיא סדנה מאוד מאוד מיוחדת, כי היום אתם מקבלים הצצה נדירה למקדש של משפחת אופיר. אוקיי, לידינו יוצאת אביגיל אופיר. שלום. היא הבת הבכורה למשפחת אופיר, ושנה הבאה היא תהיה המנטור שלכם. שתתקלו בבעיות, לא בבעיות, שתתקלו בצ'אלנג'ים. אתגרים. באתגרים. ביחסים שלכם עם הסופרוויזור הנהדר שלכם. אז היא האדם לפנות אליו. היא מתמודדת עם זה כל יום. כל יום. אין לסייטות. כמו שאתם רואים מאחורה יש נוף. שבועות מתי נגמר? מחר. הבית של אמנון נמצא בביינברידג' או שגרין פולס ב-GPS שלכם. וזה בערך 45 דקות נסיעה מציביליזציה יהודית, אבל זה ממש ממש בסדר. ויש לו מכונת קפה מדהימה, אז חשוב מאוד שתזמינו את עצמכם ושאכן לכם קפה, ושתלכו לחוף של אמנון. עכשיו ישנו אצל אמנון אתמול, לכבוד שבועות. לא ישנתם אצל אמנון, תגידו לי רגע. ישנו אצל אביגיל, עשינו sleepover. I invited them over. You can come over if you want. זה לאביגיל אבל, זה לא נמי. לכנו אביגיל לבדיקאית. צ'וקולד צ'יפ קאפקייקס by מרתה סטיוארט. לכנו אותם. בשדרור קטן של ים נועם. כן, אביגיל. לא מתקורים לראות ככה. כשאתם תעשו את זה, זה סביר להניח יראה יותר טוב, אבל זה יצא ממש ממש טוב. כן. עכשיו את הסיור המלא, זה רק הצצה, כי את הסיור המלא אתם יצטרכו לקבל כשתגיעו לפה, אבל יש כאן, הבית מאוד אומנותי כמו שאתם רואים, יש פה כל מיני דברים. אז אם אתם מחפשים מתנה להביא לאמנון, תביאו לו משהו אומנותי. And the days you'll probably come over is probably Halloween, because you can go trick-or-treating with the little one. And probably Pesach and hopefully not because okay that's and anytime we invite you over, which could be many times because Abba just loves talking about it. Okay, זה בסדר. אז אנחנו מאחלים לכם חג שבועות שמח, מקווים שאכלתם הרבה מוצרי חלב כי אנחנו לא. ותביאו גבינה לבנה מהארץ לשבועות אם אתה רוצה לכן עוגת גבינה כי זה לא יעבור. וזהו, ביי.